בשבת האחרונה קיימנו מצוות עשה מדאורייתא של קריאת פרשת זכור. זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך, בצאתך ממצרים, אשר קרחה בדרך ויזנב בך כל השנים אחריך, ואתה עייף ויגע ולא ירא אלוהים. והיה, בהניח אדוני אלוהיך לך מכל אויביך מסביב, בארץ, אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה רשתה, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים לא תשכח. עמלק. חיוב למחות אותם מן העולם. זכר עמלק, אומר רש"י, שם חז"ל, איש, אישה, עולל, יונק, חמר, גמל, שור, לא משנה, לא משאירים שום דבר שיזכירו עליו זכר, זה משל עמלק. כלום, הכל נמחק. מה קרה? מה קרה? על מה יצא הקצף? בסדר, עמלק, עוד עם. נלחם איתנו, מה קרה? חסרים עמים שנלחמים עם ישראל? מה קרה עם עמלק הזה? אותו עמלק, רבותיי, לא סתם בא להילחם, לא היה לו שום דבר איתנו. כל מטרתו הייתה להילחם בשמו של מי שאמר והיה עולם. שאנשים לא יכירו את הקדוש ברוך הוא, שלא יפחדו ממנו, שלא יתייחסו בכלל למציאות השם. קרחה בדרך. לשון קרי, טומאה, לשון מקרה. הוא רוצה להכניס בלב האדם את המציאות של עולם מקרי. חס ושלום אין דין ואין דיין. איש הישר בעיניו יעשה, תעשה מה בא לך, עזוב אותך. הכל מקרי, טבע, וכן על זה הדרך. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שהדבר הזה, זו המציאות הכי נוראה שיכולה להיות עלי אדמות. אין יותר מטורף מלהגיד עולם מקרי, ולהסיר עיני ההשגחה מן העולם, שבזה למעשה, הסרת מהעולם הזה כל אחריות. אפשר לעשות מה אתה רוצה, אפשר להזיק, אפשר להציק, אפשר לפגוע, אפשר לגנוב, אפשר לגזול. איך אומרים החבר'ה ברחוב? מותר לגנוב, אסור להיתפס. זה המילים. תפסת, אכלת אותה, לא נתפסת, הרווחת. תגנוב. תהיה רע, תהיה אכזר, תהיה מושחת, תעשה מה שאתה רוצה. רק אל תיתפס. תשתדל להיות חכם, לדעת איך עושים את המלאכה טוב, ואל תיתפס. רבותיי, מציאות של עולם כזו, זה מציאות של אינדרלמוסיה. ואנחנו יכולים לראות את זה היום על כל צעד ושעל מהעולם שלנו, שישנם אנשים המנסים להפוך את העולם הזה למקרי, ותראו, זה פלא פלאות, בדיוק אותם אנשים הופכים את העולם למקרי, הם האנשים שהם יכולים לרחם על בעלי חיים, העמותה למען הדיוק הבוכה, למען העכבר הנודד, העמותה למען מי שאתה רוצה, אבל הם יכולים להיות אכזרים לבני אדם ברמות שלא נתפסות בכלל. הם יכולים לרסק את האח שלהם, את העם שלהם, ולייקר ולנסה את כל המנוכר מהעם שלהם. זה פשוט מטורף. מי שעומד מהצד, אני חושב שזה אחד הקללות שכתובות שם, אני חושב שזה מתקיים בנו בר מינן. והיית משוגע ממראה עיניך אשר תראה. ממש להיות משוגע היום. לראות מה שנעשה עם הבגץ הזה, העמלק הגדול הזה, שהוא בריש גלי אומר שאין אלוהים, הם לא מאמינים בשום דבר. בדרך כלל זה כל אלה שבאמת חרטו על דגלם שאין אלוקים. תראו אותם, הם יכולים, כמו שאמרתי, לחוס על עכברים, לחוס על כל מיני, על מה לא. אבל לחוס על חיי אדם, איפה הם ואיפה זה. כשזה מדובר בחיים של שונאים שלנו, הם מאוד חסים על חיי אדם. כשזה מדובר בחיינו אנו, חיים שלך לא שווים אפילו כקליפת השום.